אבל למה בכל זאת אנחנו באים לקורס בטכניון ולומדים את הפיזיקה הזאת בצורה כזאת? אז אותה פיזיקה פשוטה במרכאות, שמתארת איך כדור קופץ, או איך אני נוסע על סקייטבורד, זו בדיוק אותה פיזיקה שאנחנו צריכים כדי להנחית חללית על הירח, או לעזור לאילן מסק להגיע למאדים, או אצלי במעבדה שאני מתכנן איך תרופות יגיעו לריאות במקומות מאוד מסוימים, אני חייב את הכלים האלה. אז מה שאנחנו הולכים לעשות פה בקורס הזה, זה לעשות סוג של fast forward על כל ה... פיזיקה של 400 שנים האחרונות שגילינו, הרבה לפני תכלס, אבל העיקר זה מה שניוטון וגלילי עשו וגם איינשטיין. אז זה מה שאנחנו נעשה היום, ולפני שאנחנו מתחילים, אני יודע שזה סופר מרגש, אני רוצה שנתחיל דווקא מהסוף. איך לומדים למבחן? כי זו המטרה, המטרה שלי בתור המתרגל שלכם, זה להיות מין מכונה שתהפוך כל אחד מכם לסטודנט שמקבל ציון גבוה בפיזיקה. אז בואו נתחיל לדבר על המבחן. אז הבאתי איתי פה את המבחן שלכם, לא המבחן שכתבתי לסמסטר הזה, אלא מבחן מסמסטר אחר, אתה יכול לקחת, להראות להם שזה באמת זה, אז הבחינה שלנו תהיה בחינה אמריקאית, מרובת סעיפים, שלא תוכלו לנחש איזה סעיף, וכל שבוע שלנו בסוף יתמקד לאיזו שאלת מבחן אחת. אז בואו נדבר על איך לומדים למבחן. אז דבר ראשון, איך לומדים למבחן, אז מה תמיד אמרו לנו שזמן שווה? זמן שווה כסף, אז באתי לנפץ לכם את המיתוס הזה. זמן הוא הרבה יותר יקר וגדול מכסף. זמן יש לכל אחד מאיתנו בכמות מוגבלת, מצלמה איתי. זמן יש לכל אחד מאיתנו בכמות מוגבלת, אנחנו לא יודעים כמה נשאר לנו ממנו, וכסף זה משהו נזיל שמשתנה כל הזמן. אז הזמן זה דבר סופר חשוב, אני רוצה שאתם פה בשיעור, אל תתפתחו לשאול שאלה שכבר מישהו שאל או כי אתם לא בטוחים או לא הבנתם, תיתנו את כולכם לדבר הזה, ואני הכי מציע לכם, זה כל שבוע לעשות לכם מין איזשהו דף כזה, של סיכום שבועי, כי אתם תראו שהחומר ילך ויצטבר, הוא לא קשה. אבל הוא כן מורכב. כשאני אומר מורכב, הכוונה הוא עשוי מהרבה חומר שהצטבר. אז כן תעשו לכם איזשהו סיכום שבועי כזה, שכל פעם אתם יכולים לבקר אותו, ואז לפני המבחן שלנו, שמתי הוא קורה? אתם זוכרים? הוא קורה שלנו ב-18 לספטמבר, נכון? אז יהיה לכם פשוט את הדפים האלה לעבור, ואם תרצו הרחבה נוספת, תיכנסו לתרגול או להרצאה, זה הטיפ שלי אליכם. עוד טיפ שאני רוצה לתת לכם, יש ספר שהוצאתי ביחד עם אגודת הסטודנטים, אסת, שהוא מסובסד לסטודנטים, ובפרט עוד יותר מסובסד לסטודנטים בטכניון. אז אם אתם רוצים את הספרים האלה, תפנו לאסת, זה לא קשור אליי, זה קשור אליהם, זה יוזמה שלקחנו ביחד, מוזמנים לבדוק איתם את הדבר הזה. טוב, אז... כן, תואם לכל החומר של הקורס, במיוחד ל... חרבות ברזל, שזה הסמסטר הנוכחי שלנו. בסדר גמור. אז עוד דבר מאוד מאוד חשוב, חזרתיות. כל שבוע תחזרו טוב טוב על החומר, גם אם אתם מרגישים שאתם עושים את אותו תרגיל עוד פעם, זה מעולה, זה סבבה. הבחור הזה פה אמר, אני לא מפחד ממישהו שיודע 1,000 ביתות, אני מפחד מהבן אדם שיתאמן 1,000 פעמים על אותה ביתה. בסדר? אז מעולה. ובואו נתחיל את השיעור שלנו. השיעור שלנו היום מדבר על שפות. אז שפות שאנחנו מכירים, זה השפה של המוזיקה. אתם רואים, יש חמשה ויש תווים. הגובה של התווים אומר איזה גובה הצליל, גבוה או נמוך, והקישור שלו אומר כמה זמן הוא נמשך. יש את השפה המדוברת, שזה בעזרת איתורים, נכון? ועברות, אני מתקשר. אבל איך הטבע מדבר? באיזה שפה הטבע מדבר? אז גלילאו ניסח את זה הכי טוב. הטבע מדבר בשפת המתמטיקה. אז אני עובר פה ללוח. הטבע מדבר בשפת המתמטיקה. ובפרט ובפרט, אנחנו בקורס שלנו נצטרך שני כלים כדי להבין איך הטבע מדבר. אחד מהם זה הכלי שנעשה היום, שנקרא חטבה, וכלי שנעשה שבוע הבא נקרא וקטורים. בסדר? מה שהתיבות של חטבה? חשבון, כלומר יהיה פה פלוסים, מינוסים, שווה, כל הדבר הזה. מה זה דיפרנציאלי? דיפרנציאלי זה נגזרות ועל ההיסטור גם אינטגרלים, שנדבר היום, וזה בעצם ואינטגרלי. בסדר? אז זה בעצם המטרה של השיעור היום. לחסות את החלק הזה, זה אני מאמין שרובכם יודעים. כן? בסדר. מעולה. אז יאללה, בואו נתחיל עם השאלה הראשונה שלנו, וכל השאלות היום הולכות לראות די אותו דבר, בסדר? אז הנה הניסוח, אני בלוח הזה האחרון, אני אביתי עוד טושים, אבל אני בדרך לשם, לא לדאוג. אז השאלה שלי היא זאת, מה הנגזרת,
אחד. הנגזרת, הנגזרת של, עכשיו אני יודע שאולי לא כולנו יודעים מה זה נגזרת, נדבר על זה, של איזושהי פונקציה. וכל פעם אני אשנה את הפונקציה, בסדר? ונתרגל בעצם את הכלים של נגזרות. אז הפונקציה שאני רוצה לדבר עליה היא C, שהוא קבוע, כלשהו, קבוע חיובי, שורש T. מה הנגזרת של הדבר הזה? אז בוא נצייר את הדבר הזה. אז C שורש T הוא בערך נראה ככה. C שורש T. מעולה. אבל עכשיו בואו נתמקד בסיפור הזה של מה זה נגזרת. אז נגזרת זה הדרך שלנו לשאול כמה משהו השתנה. שזו שאלה מדעית מעולה. כאילו אני רוצה לדעת איך דברים משתנים, ואז לחזות מה יקרה בעתיד. זה כל הקטע בלהיות חוקר או מדען, ואז לנצל לזה לכל מיני דברים. אם זה סטארט-אפ, אם זה תרופה, אם זה חללית לירח, נכון? אז איך אנחנו בודקים כמה משהו השתנה? איך אני בודק כמה הכסף שלי בחשבון הבנק השתנה? כמה יש לי עכשיו, לעומת כמה היה לי לפני. כלומר, עשינו חיסור, עשינו הפרש, נכון? אז שינוי, אני פה, שינוי נגזרת שווה לשינוי. כמה תכונה הספיקה להשתנות, נכון? אבל זה לא רק כמה תכונה הספיקה להשתנות, אלא גם מעניין אותי לדעת האם השנה הרווחתי הרבה, או השבוע הרווחתי הרבה, אז זה כמה תכונה הספיקה להשתנות בזמן מסוים. אתם רואים את השבר הזה? זה בעצם הרעיון של נגזרת. עד פה ברור? אז אם אני לוקח סתם תכונה כללית, נגיד F, תכונה פיצ'ר, כן, או פונקשן, אז F באיזשהו רגע מסוים, נקרא לזה T final, הזמן שבסוף, פחות F בהתחלה, כמה שינוי היה לי ביניהם חלקי אותו הפרש זמן. זה בערך, אני עושה פה, בערך הרעיון של נגזרת. בסדר? כבר נדבר יותר לעומק מה זה באמת נגזרת. עכשיו, אנחנו בשפה אוהבים להגיד הרבה בלכתוב מעט, נכון? זה כל הקונספט של שפה. אם נדע להגיד, לסמן משהו קטן ולהעביר המון מידע, לא נתעכב על הדברים הקטנים שבדרך. נוכל להעביר רעיונות מאוד מורכבים, מאוד מסובכים, במשפט, נכון? אז אנחנו עכשיו נתחיל לראות איך יש סימונים יותר קצרים. אז אם אני עושה חיסור בצורה גסה, אז כל מה שבטכניון לומדים יוונית הוא צודק, הנה האות היוונית הראשונה שלכם אולי. אז אם אני רוצה לחסר משהו בצורה גסה, אני אשתמש באות ד' ביוונית, שזו דלתא. דלתא F חלקי דלתא T. בסדר? יש עד פה? אז זה הקונספט של שינוי, זה חיסור גס. אז אני רושם פה, חיסור גס, במרכאות. בסדר? יש לנו את זה? עכשיו, בוא ניתן לדבר הזה איזשהו סיפור קצת יותר מעניין, כדי שזה יהיה מוחשי. אז הפונקציה הזאת קצת מזכירה לי את כמות האנשים בעולם. אני הולך לטלוויזיה, שוב. אז כמות האנשים בעולם היא בערך נראית בצורה הזאת. יש לנו בזמן מסוים, למשל ב-2020, איזושהי כמות אנשים, 7.7, נכון? ביליון. וב-2050 חושבים שיהיה 9.7, בסדר? ואם אני הולך לאינטרוול זמן אחר, אני רוצה שתראו משהו שקורה. אם אני הולך לאינטרוול זמן אחר, 2080 עד 2110, פה יש לנו הפרש אחר. אתם רואים את זה? כאן יש לנו הפרש של 2 ביליון, וכאן יש לנו הפרש של 0.1 ביליון. אתם רואים את זה? אז מה קורה לאורך הזמן? השינוי שקורה לי, אפילו שפה זה 30 שנה ופה זה 30 שנה, השינוי הזה משתנה. אז אנחנו רוצים כלי שהוא קצת יותר טוב מהסוג של הממוצע הזה שעשינו שם, נכון? עשינו סוג של ממוצע כזה. אז עכשיו אני הולך לדבר על הדבר הזה. אז איך אנחנו יכולים למשל לשפר תמונה? יש לי תמונה ויצא קצת מפוקסלת. מה ישפר את הרזולוציה שלה? יותר איכות. אם אני אקח בעצם תמונה מורכבת מפיקסלים, יחידה של צבע אחד בודד, אבל אם את הגודל הזה, אני אחלק אותו להמון המון יחידות צבע בודד יותר קטנות, התמונה תראה, וואו, יותר חלקה ויותר יפה. אותו דבר אני רוצה לחזור לרעיון הנגזרת שלנו ולשדרג אותו. אז אני הולך לנגזרת ואני שואל את הדבר הבא. בואו איתי, אני חוזר לפה. יש, תודה לך. אז אני הולך לקחת את הדלטה T הזה, הפרש זמן, אוקיי? נגיד ההפרש זמן הזה בגרף הוא שנים, נכון? שנים.
אבל מה יקרה אם נהפוך את זה לחודשים? אוקיי? לחודשים. או אם נהפוך את זה אפילו לימים. או לשעות, או לדקות, או לשניות. ברגע שאנחנו לוקחים את הדלטה T הזה ומקטינים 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 אותו, קיבלנו הפרש מסוג חדש. אז אם אנחנו מקטינים את דלטה T, אנחנו מקבלים יצור חדש שנקרא DT. עכשיו חשוב לי להגיד משהו, DT הוא חיסור, הוא הפרש, הוא זמן מסוים פחות זמן מסוים. פשוט DT זה הרזולוציה הכי טובה של זמן שאני יכול לעשות, בסדר? למשל, אני עושה במחקר שלי תרופות לריאות, שלנשום זה לוקח בערך 4 שניות. אז כשאני פותר את התרגילים, אצלי הזמן דגימה הוא מילי שנייה. אז זה DT מצוין, זו רזולוציה מעולה. בעולם המתמטיקה, DT קטן כרצוננו. אוקיי? קטן יותר מכל דבר שאתה יכול לחשוב עליו. אבל בעולם האמיתי, ההנדסי, DT הזה הוא בסך הכל הפיקסלים שלכם בתמונה. זה היכולות מדידה שלנו, בסדר? אז אם אני שם פה DT, אז בהכרח הדלטה F הזה, אתם רואים, הוא חי על הפרש זמן מאוד מאוד קצר. אז גם השינוי של F, הוא יהיה מאוד קטן. הדבר הזה נקרא נגזרת. אוקיי? זה בעצם שאני לוקח את התכונה הזאת, ואני בודק איך היא משתנה, אבל בהפרשי הזמן הכי קטנים שאני יכול לעשות. בסדר? יש עד פה? עכשיו, אנחנו אוהבים לרשום הרבה או אוהבים לרשום קצת? קצת, תשתתפו חבר'ה, זה בשבילכם. ככל שתהיו יותר מעורבים רגשית, יותר תזכרו. אז את כל הסימונה על ההיסטור הזה, אנחנו בפיזיקה רושמים בקצרה. אולי בתיכון אתם מכירים את הגרש הזה? לא פה, אוקיי? אז אנחנו עושים את הסימון של F עם נקודה למעלה. זה אומר F גזור בזמן. יש? בסדר? סימון חדש? אוקיי? כל פעם שתראו מישהו עם נקודה למעלה, הוא גזור, ואם אני עושה לו שתי נקודות, זה אומר שכמה פעמים גזרו אותו? הבנתם את הרעיון, בסדר? ואמרתי משהו מאוד מורכב, סיפור מאוד יפה על הדבר הזה. אוקיי, עד עכשיו התעסקנו בכל מיני דברים מסביב. בואו נתמודד עם הדבר האמיתי. אתם מוכנים? אז אני מחפש את הנגזרת, אני עובר לכאן, צלם עשיתי, צלמת איתי. אז אנחנו מחפשים בעצם את היצור הזה. אנחנו מחפשים את C שורש T. אתם רואים את זה? זה מה שאני רוצה לגזור. אני רוצה לדעת איך הדבר הזה משתנה בזמן, ואבוי לי מה אני רואה כאן? יש ביניהם כפל. אז איך מתמודדים עם כפל? אז אני חושב על כפל כמו שטח, כאילו בסיס כפול גובה. אז הבאתי את הדבר הזה, אוקיי? יש לנו פה איזשהו מלבן, אתם רואים את הירוק? יש לו בסיס X וגובה Y, אז A שלנו זה השטח הזה. מה יקרה לו אם אני יגדיל אותו בשטח אדום? אופה. אוקיי? אז אני רוצה לדעת איך מתמודדים עם נגזרת של משהו שהוא כפול אחד בשני. אז בואו נדבר על זה. אז אם יש לי, אז אני מצייר את מה שבעצם עשיתי. אז יש לי איזשהו מלבן, כן? השטח שלו זה מה? A שווה XY, בסדר? כאשר זה היה X וזה היה Y, ועכשיו הגדילו לי אותו באיזשהו דלטה X. אתם רואים את זה? יש פה שטח חדש. וכאן יש לנו מה? דלטה Y, איזשהו שינוי. כלומר, דלטה A שלי, זה תמיד חיסור, נכון? זה A שהיה לי בסוף, מה שעכשיו יש לי, כאילו, יותר נכון, לעומת מה שהיה לי במה? בהתחלה. מה יש לי בסוף? בואו נראה את הדבר הזה. יש לי את זה, נכון? אתם רואים את זה? יש לי פה XY, נכון? אפילו אני ארשום קצת יותר אחורה שיהיה לנו מקום. אז יש לי XY ועוד הדבר הזה. מה השטח של הדבר הזה? זה דלטה Y כפול X, נכון? מעולה, דלטה Y כפול X. ויש לי גם את הדבר הזה, נכון? משהו ממש קטן, איזה שינוי כפול Y. אז דלטה X כפול Y, נכון? ויש לי את הדבר הזה, הפיצקולי הזה, נכון? מה הוא שווה? בדיוק, דלטה X ועוד דלטה Y, וסליחה, כפול, ולא נשכח שצריך לחסר את מה שהיה לנו בהתחלה, שזה בדיוק זה, נכון? אז אני עובר דירה, סליחה, XY, וזה בדיוק אותו דבר, אז השינוי שלי זה בעצם שלושת היצורים אלה, נכון? עכשיו, אני רוצה לבדוק נגזרת, מה נגזרת אומרת? זה לא איזה דלטה כזה שמן, שינוי קטן, מה יקרה? נכון, מה יקרה בזמן קטן?
אז זה מה שאני הולך לעשות לביטוי הזה. אז אני הולך לקחת פה, יש לנו פה DA, אני מחליף את כל הדלטות ל-DIM, ל-DT, נכון? DA ל-DT, חילקתי כל אגף ב-DT, מותר לי. לי פה שלושה חבר'ה, נכון? אז DT, DT, DT. כאן יש לי את DY ל-X, נכון? כאן יש לי את DX ל-DT, מצוין, וכאן את מי יש לנו? DX, שזה שינוי ממש ממש קטן ב-X. 0.0000 משהו, כפול שינוי ממש קטן ב-Y. כפול 0.0000 משהו. הדבר הזה הוא כל כך קטן, כי זה משהו סופר קטן כפול משהו סופר קטן. כשאני שם אותם ליד אלה, הדבר הזה שווה 0. זה ברור מה שאמרתי? כי שני אלה עשויים משני יצורי D כאלה, קוראים להם דיפרנציאל. יש פה דיפרנציאל בריבוע. זה סופר קטן. זה תיקח את הקטן הזה שעשית ברזולוציה, תעשה לו בריבוע. אז זה נופל, ובעצם פה קיבלנו איך מתמודדים עם פונקציה של כפל. בסדר? יש? אז אם יש איזושהי פונקציה שהיא עשויה A שווה X ו-Y, אני יכול לגזור איבר אחד להשאיר את השני לא גזור, ואותו דבר הפוך, להשאיר אחד לא גזור ולגזור את השני. יש לנו את זה? אז ככה אני הולך להתמודד עם הבעיה שלנו, נכון? אז מה הבעיה? אז חזרנו לבעיה שלנו. אז אנחנו רוצים לגזור את D בזמן של C שורש T, ואני יודע שזה שווה לנגזרת של C בזמן, נכון? כפול שורש T, ועוד, עכשיו ההפוך, כן? עכשיו הנגזרת של שורש T ל-DT כפול C, נכון? שאלה, C, מה זו הפונקציה הזאת C? קבוע. עכשיו תקשיבו לעברית. כמה קבוע משתנה בזמן? הוא לא משתנה. תסתכלו, אם אני מצייר אותו, זה הקבוע, ככה הוא נראה. אני בזמן הזה הערך הזה, בזמן הזה הערך הזה, בזמן... אני לא משתנה. אם אני אבדוק את הנגזרת שלו, החיסור פה למעלה הוא שווה למה? אפס. אז הדבר הזה מת. אוקיי? אז יש לנו איזשהו שני כללים אני רואה פה. דבר ראשון, הנגזרת של קבוע שווה 0, רואים את זה? ואם אני מסתכל על מה נשארתי, אפשר לחשוב על זה שקבוע יכול להישלף מחוץ לנגזרת. אתם רואים את זה? אני הולך לטלוויזיה, עשיתי לכם סיכום קטן. רגע. הנה. אז זה מה שדיברנו על שטחים, זה מה שדיברנו על קבועים, ואפשר גם לשלוף קבוע החוצה. אז אני אתחיל למלא את הדבר הזה לאט לאט, עד סוף השיעור אני מקווה שזה יהיה מלא. בסדר? מעולה. אז כל מי שמכין דף נוסחאות או רוצה להוסיף על הדף סיכום שיש לו בחוברת של אסת, הנה דברים שאתם יכולים להשתמש. מעולה. אז אנחנו ממשיכים את התרגיל, לא סיימנו, יש לנו עכשיו נגזרת יותר קלה, אבל עדיין צריך לפתור אותה. נשארנו עם זה, איך גוזרים את זה? יש לנו פה קבוע, כפול שורש T, DT. אז מי שישתמש בפונקציה הזאת, אין לי זמן להראות לכם את זה, אבל הוא יכול להוכיח כלי סופר מגניב, אני מראה לכם אותו על המצגת. אז אם יש לי מישהו, אתם רואים אותו T, בחזקת P, P כי באנגלית חזקה זה power, אז שמתי פה P, אז הנגזרת שלו שווה לדבר הבא, קח את ה-P, שים אותו מקדימה, אבל עכשיו את החזקה תחסר ממנה אחד. יש? סבבה? אז אני הולך להשתמש בנוסחה הזאת, אז אני הולך לרשום את זה בצורה שמזכירה את הנוסחה שלי. איך זה נראה? בעצם מי זה P אצלנו? מה זה החזקה שמייצגת שורש? חצי, נכון? זו החזקה שמייצגת שורש. אז אני עושה את הנוסחה, מה הנוסחה אומרת? למה הדבר הזה שווה? קח את חצי, מה תעשה איתו? תביא אותו קדימה, וקח את החצי ועכשיו מה צריך לעשות לו? איזה מחיר לשלם? פחות אחד, נכון? אז אנחנו מקבלים שהנגזרת שלנו, נכון? DC שורש T ל-DT, נכון? הוא שווה ל-C חלקי 2, זה החצי הזה, ושימו לב שכאן מה יוצא לי? מינוס 0.5. 0.5 אני מזכיר זה שורש, ומינוס אומר אני שבר, אני למטה, נכון? יש לנו פה 1 חלקי שורש T. בסדר? זו הנגזרת. יש לנו את זה? מצוין. אז זו הייתה השאלה, ובעצם מי שזה מעניין אותו, אז טוענים שהקצב שבו בני אדם מתרבים, הולך וקטן. כי ככל שחברה יש לה יותר כסף ומצב כלכלי יותר טוב, היא משום מה עושה פחות ילדים. ואנחנו מאמינים שנגיע לאיזושהי הוויה, מי שרוצה אחלה הרצאה תד סופר מעניינת.
אוקיי? אנחנו עוברים לשאלה הבאה, שאלה קצת יותר מאתגרת. אז שמתי פה משהו כזה, אבל הטבע, מה קורה איתו? הטבע כל הזמן משתנה. מזג אוויר, ערך הכסף. אז בואו ניתן פונקציה שהיא מאוד מאוד משתנה. בואו ניתן את הפונקציה. אז אנחנו ב-1, נשארנו עם אותו, רעיון, והפונקציה שלי עכשיו זה על ההיסטור, קוסינוס T כפול סינוס T. וואי וואי וואי, זו פונקציה שרוקדת בזמן בצורה קיצונית. אז איך אני הולך לפתור את הדבר הזה? דבר ראשון, מה אנחנו מזהים? יש פה מכפלה. אז אני אומר, אוקיי, אין בעיה, הנגזרת של הדבר הזה שווה, תגזור קודם כל את אחד מהם, נכון? ותשאיר את השני בריא ושלם, נכון? ועוד מה? המצב ההפוך. D ל-DT, סינוס T וכפול, אל תגזור בו. תשאיר אותו. אז עכשיו אנחנו צריכים להבין איך גוזרים את היצור הזה. אז טריק ממש נחמד לזכור את זה. קוסינוס וסינוס הם בעצם סוג של אחים כאלה. אני אעשה לכם סרטון עזר, תזכירו לי, לגבי זה. אז סינוס וקוסינוס, אם אני רוצה לגזור אותם, אני אוהב לחשוב על זה ככה. אם אני גוזר את סינוס, מה אני מקבל? ואם אני גוזר את קוסינוס, שזה האחרה שלו, אני צריך לשלם פשוט במינוס, אבל אני אקבל סינוס. אוקיי, אז עוד נוסחה שאני רוצה שתוסיפו לכם לנוסחאות מבחינת נגזרת. אז זה הופך את הבעיה לדי פשוטה. הנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס, וכאן יש לנו עוד סינוס, אז אני אתן להם בריבוע, וכאן הנגזרת של סינוס זה קוסינוס, נכון? ויש לנו פה עוד קוסינוס בגלל זה בריבוע, ואנחנו שואלים למה זה שווה. עכשיו שימו לב, אני לא יכול לחבר ביניהם, למה? הם פונקציות שונות לגמרי. זה לא x ו-x או x ו-3x. זה יצורים אחרים לגמרי, אבל אני יכול לחבר ביניהם. איך אני יכול לחבר ביניהם? אני יכול להשתמש בזוגיות טריגונומטריות. אתה יכול להשתמש ביעני סוג של פיתגורס כזה, מי שמכיר. אם יש לי מעגל שהרדיוס שלו 1, אז הקוסינוס של הצלע הזאת והסינוס פה נותן לנו את ה-1 הזה. הסינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע שווה 1. זו בעצם הדרך במתמטיקה להגיד מעגל. משהו בריבוע ועוד משהו בריבוע שווה לרדיוס שלו. כן? זה אמור להיות 1 בריבוע, זה פיתגורס. אבל אני יכול פשוט להזיז הקפים, לסדר את הדבר הזה, ומה אנחנו נקבל? שהדבר הזה שווה לקוסינוס, נכון? שני קוסינוס. לא יודע למה זה לא רשום לי, אבל אנחנו יכולים להמיר את אחד מהם, אז בואו נמיר נגיד את הסינוס הזה. אני שם פה מינוס סינוס בריבוע, העברתי אותו צד, ובצד השני קוסינוס בריבוע פחות 1. אז אני יכול לשים את זה כאן, ואני מקבל שני קוסינוס T בריבוע פחות 1. בסדר? קיבלנו פונקציה שמשתגעת, אנחנו יודעים את זה, וקיבלנו בתמורה שהנגזרת שלה גם משתגעת. בסדר? יש, מצוין. טוב, מוכנים לשאלה הבאה? יאללה. אז אני שוב, אני מוחק את זה. מה הנגזרת של? ועכשיו אני יכול למחוק את זה? כן? מישהו מתנגד? בסדר. מתבא זה אחרון? לא! אין אף אחד, אוקיי. סבבה. אז עכשיו אני באמת רוצה לאתגר אתכם. בואו נשים פה באמת איזה מפלצת. אקספוננט בחזקת T ועוד T כפול לן של T. על ההיסטורון, הרגת אותנו עכשיו. איך מתמודדים עם הדבר הזה? אז מה שאני הולך לעשות זה טריק מעולה. אני הולך להגיד, אקספוננט זה משהו שקל לגזור. לא יודע אם אתם זוכרים מה זה אקספוננט. אקספוננט זה יצור מתמטי מיוחד. זה היצור שאם אני גוזר אותו, אני מקבל את אותו דבר. כן? אז יש לנו כמה יצורים מפורסמים. יש לנו את E, יש לנו את פאי, יש לנו את I, יש לנו את 0 ויש לנו את 1. אלה המספרים הכי מפורסמים. מכירים את המשוואה שמאחדת אותם? כן? זה E בחזקת I פאי ועוד 1 שווה 0. חייזרים זה מה ששולחים להם. זו האינטליגנציה שלנו. כל המספרים שגילינו. אז מה הנגזרת של זה? אז הייתי מת שזה יהיה E, כי E קל לגזור, נכון? אז אני אעשה E בחזקת מפלט. אוקיי? אני אתן לה שם. איך נקרא לה? בואו נקרא לה E של X. בסדר? ו-X הזה, אני מסכים,
הוא פונקציה בפני עצמו, הוא מפלצת. אנחנו מנסים לגזור בעצם איזושהי פונקציה כללית, f של t, ש-f של t שלנו עשויה מאיזושהי מפלצת שיש פה בחזקה. אז בואו ננסה שוב להבין את הדבר הזה. אז אנחנו מחפשים איך גוזרים את df ל-dt, נכון? זה מה שאנחנו רוצים לעשות. עכשיו, אני רוצה להציע טריק, תראו. df ל-dt, מותר לי לכפול מונה במכנה במה שאני רוצה, נכון? כל עוד כפלתי את אותו דבר. אם ניפחתי את המונה ב-5, פי-5, גם את המכנה אני חייב לנפח פי-5, ואז היחס נשמר. אני ארשה לעצמי לכפול ב-dx ל-dx. בעצם כפלתי במה? ב-1, אז לגיטימי. ואז אני מזהה מישהו שדי קל להתמודד איתו. מי זה df ל-dx? df ל-dx כפול dx ל-dt. ראיתם מה עשיתי פה? פשוט שיניתי את הסדר, זה חיסורים. מותר לי, זה חוקי. df ל-dx זה זה. זה e ב-x. מה הנגזרת של e ב-x? e ב-x. זה היצור האדיש. זה המספר שאני שם פה, שהוא מצליח לאזן את הנגזרת ולהישאר אותו דבר. זה אקספוננט. ואת זה, מה הנגזרת של זה? זה להגיד, רון, x של t, אתה הכרזת עליו שהוא שווה לכל ה-x הבא ל-x הזה. אלפא t ועוד t לאן t. אז זה בעצם הנגזרת שלו. אז בעצם הנגזרת של df ל-dt היא מורכבת משתי נגזרות שאני יכול להתמודד איתם. למדנו להתמודד עם דברים כאלה, נכון? אז זה בעצם הסיפור פה, זה הטריק. הטריק הזה נקרא כלל השרשרת. כי, לא, כי אני יכול בתוך x להגדיר עוד פונקציה ובתוך הפונקציות עוד פונקציה ואני יכול ככה ללכת כמה שאני רוצה. יכול כל פעם לפשט את זה יותר, בסדר? אז במקרה הזה היינו צריכים רק שתי נגזרות, ואולי אתם לא שמים לב, אבל אתם הרבה פעמים מכירים את זה, שיש משהו שהוא תלוי בשני דברים שמשתנים. אתן לכם דוגמה מהחיים שלנו, למשל מחיר הדלק, נכון? סתם אני נותן דוגמה בשביל האינטואיציה. נגיד, הדבר הזה זה כמה עולה הדלק. הדלק עכשיו עולה 7 יותר, כן? 7 שקל ליטר. זה מהשנה שעברה התרגול הזה. 7 שקל לליטר, נכון? וזה משהו שמשתנה. מלחמה עם איראן, אוקראינה, דברים, נכון? זה זז. גם הרכב שלכם, כמה דלק הוא שותה? אז אתם יודעים את זה. השלי עושה 15.5 קילומטר לליטר, אבל בשביל היחידות נעשה ליטר לקילומטר. כי זה יותר מתאים, ואצלי זה 0.06. אז יש פה, הרכב עם הזמן הולך ונהיה יותר טוב או יותר גרוע? יותר גרוע, בגלל זה גם המחיר שלו לא שווה כלום אחרי כמה זמן. נכון? זה לא כמו נדלן. אז המכפלה הזאת בעצם אומרת לנו שעולה לי לנסוע כל קילומטר עולה לי שקל. נכון? ליטר וליטר, סליחה, הפוך. חצי שקל אני משלם על כל קילומטר. אבל אתם רואים שזה מורכב משתי פונקציות שמשתנות בזמן. יש פונקציה שמתארת כמה הרכב שלך נהיה דפוק, ויש פונקציה שמתארת איך המלחמות בעולם או כל דבר אחר משנה את מחיר הדלק. אז זה משהו שאנחנו נראה הרבה, שיש תלות בשני יצורים שמשתנים שמעניין אותנו בסוף משהו אחד. כמה אני משלם על כל קילומטר? במקרה שלי, משלם על קילומטר, אבל פה זה נגזרות של זמן. אבל הבנתם את הרעיון הכללי. מעולה, בואו נמשיך להתמודד עם השאלה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נתקלים פה בשאלה במשהו חדש, שלא יודע אם שמתם לב, זה סבבה, נשים אותו בצד, בואו נגזור את ה-dx ל-dt. עכשיו אני שם לב שיש לי לא כפל בפנים, מה יש לי בתוך האינטגרל הזה, בתוך הנגזרת? יש לנו חיבור, אלפא t ועוד t לאן t. אז מה קורה עם חיבור? איך זה עובד? אני הולך שנייה למצגת לתת לכם איזושהי אינטואיציה. אז סיכום ביניים, דיברנו על הסינוס קוסינוס, זוכרים? ודיברנו על כלל השרשרת, להגדיר מישהו מגעיל כמפלצת עם שם. x או y זה הסטנדרטי. מעולה. עכשיו אני רוצה לדבר על משהו אחר. אם יש לי שני אנשים שצובעים, אוקיי? שניהם מוכשרים באותה מידה, אבל לאחד מסכן יש מברשת קטנה. אז הוא צובע את הקיר, הקיר משנה את הצבע שלו בקצב יותר קטן. אתם רואים את זה? בואו איתי ללוח. אז אם אני חושב על זה, A, דוגמה צד, כן? נעשה את זה בצבע אחר, כי זה דוגמה על צבע. אז ירוק, אוקיי? A שלנו זה בעצם כמה שטח צבעי אחד צבע, ועוד כמה שטח צבעי שתיים צבע. בסדר? אם אני בודק את השינוי הכללי, אני יודע ש...
כמה קיר משתנה בצבע שלו, נגיד הוא צובע, כמה רשמתי לי פה? 2 מטר מרובע כל דקה, 2 מטר מרובע כל דקה. זה הקצב שלו, אוקיי? אז הוא צובע 2 מטר מרובע בדקה. נגיד, זה הקצב שלו. וסליחה, נעשה פה 2 ונעשה פה 1, סליחה על זה. והוא עושה DA1 ל-DT, והוא צובע 1 רק. חצי, כי המברשת שלו יותר קטנה. כמה הקיר ישתנה? 3, זה הגיוני. אם זה כמה שהוא תורם, זה כמה שהוא תורם. אז אין בעיה בנגזרות לגזור כל אחד בנפרד. אתם מבינים את זה? יש לכם אינטואיציה מהצבע, נכון? כל אחד עוזר לשינוי, אז סוכמים את השינויים. אז אני הולך לכאן. חשוב לי שתאמינו, כאילו תאמינו בזה, שזה יהיה לכם הגיוני. אז אנחנו רוצים לפתור את הדבר הזה, אז יש לנו נוסחה חדשה שאומרת שאין בעיה להפריד את זה ל-D, ל-DT אלפא כפול T, ועוד D ל-DT של T לן T, נכון? איך נתמודד עם זה? אלפא הוא קבוע, מה אני יכול לעשות לו? אני יכול להוציא אותו אלפא, ואז רשום לי למעלה DT ל-DT. למה זה שווה? אחד, אפשר להסתכל על זה בשני כיוונים שונים. רשום פה תחסר את ה-T הזה ב-T הזה, ותחסר את אותו דבר למטה. אז זה אחד, נכון? זה מסתדר. גם מי שזוכר, יש לנו את זה עוד כתוב, את הנוסחה של הפולינומים שלנו, יראה שזה גם מסתדר בצד הזה. אז אנחנו בטוב, זה אחד, אז נשארנו פה עם אלפא. מה יש לנו כאן? איך נגזור את הדבר הזה? בדיוק, יש לנו מכפלה, יש לנו פה את DT ל-DT כפול לנטי אלטי גבי, נכון? ועוד, תגזור את D לן T, השם ישמור, DT כפול T אל תיגבי, נכון? זה אנחנו מכירים, מה זה שווה? 1. איך מתמודדים עם הדבר הזה? לן של T. אוקיי? אז אני אתן לכם את הנוסחה הכללית, אז ככה אני זוכר לן. אז אם יש לי נגזרת, כן, של לן, ובתוכו יש, אני לא יודע, משהו נחמד או משהו לא נחמד. אוקיי? את הדבר הזה. אז התשובה למה זה שווה היא מהצורה הזאת. למטה תרשום את אותו דבר, יש, איזושהי פונקציה של T, כן? גוזרים לפי T, ולמעלה תרשום את הגזור שלו, כן? עשיתי לו נקודה למעלה, רואים? זה הגזור, או אני אוהב בספר עשיתי לו עיניים של מספריים. בסדר? זה הגזור. יש? מעולה. אז הפונקציה שיש פה זה T, נכון? אז מה בעצם רשום לי כאן? רשום לי פה, למטה אני רושם את אותו דבר, נכון? ולמה הגזור של T? מה הגזור של T? ראינו את זה כבר פעמיים, זה אחד, נכון? ותכפול אותי ב-T, אז למה זה שווה? זה ה-T הזה, כן? כל דבר זה שווה? אחד. אז קיבלנו ש-X של T שווה ל-Alpha, ועוד, יש לנו פה, LAN-T, נכון? ועוד, 1. מצאנו, זה לא x של t, זה, תודה רבה, זה הנגזרת של x, נכון? כל הדבר הזה. יש? את כל הדבר הזה אנחנו חוזרים לתרגיל, זוכרים? היה לנו פעם איזשהו תרגיל עם אקספוננט, נכון? אז התשובה שלנו היא מה? אנחנו בכלל לא חיפשנו את זה. חיפשנו את df ל-dt, וראינו שאפשר בעזרת כלל השרשרת להציג אותו כמה? כ-df ל-dx, נכון? שהיה שווה לאקספוננט בחזקת x, כפול dx ל-dt, שהרגע מצאנו אותו והוא שווה ל-aistor, הוא שווה לתכפול, כן? אני עושה פה כפול. אלפא ועוד לן t ועוד 1, נכון? עכשיו, מה זה ב-x? אין דבר כזה x. מבחינה אין x להקיף. מבחינה אמריקאית, ראית, נכון? אין x להקיף. מי זה x? זו המפלצת, בוא נחזיר אותה. אז יש פה E בחזקת, איפה המפלצת? Alpha T ועוד T לן T, נכון? Alpha ועוד לן T ועוד 1. עד פה אנחנו בסדר, כן? יש לנו את זה? מעולה. טוב. אוקיי. תרגיל סיכום. הנגזרות, אתם איתי? יש לי תרגיל שבאופן אישי אני מאוד מאוד אוהב את הנגזרת שלו, כי הנגזרת שלו מאוד קשורה לחיים הפרטיים שלי. אז בואו נצייר את זה. אז עכשיו אנחנו ב-1 ד' מה הנגזרת של איזה מתח?
סימן שאלה, ואני הולך לשים פה את הפונקציה הזאת, קוסינוס, שבתוך הקוסינוס יש משהו, יש kx מינוס אומגה t. בסדר? יש? סיכום על מה שעשינו. למה אני מאוד אוהב את זה? מישהו מכיר את הפונקציה הזאת? זה קול. אם אני עושה לה, אז הרבצתי לאוויר 440 פעמים, זה מופיע פה, איך אני מתייחס לזמן, וה-kx הזה מתייחס לאיך הקול הזה נראה במרחב. זו, נלמד את זה בפיזיקה 2, אל תדאגו, נגיע לזה, אבל כרגע אנחנו פה רק בשביל המתמטיקה, בשביל ללמוד חטבה, אוקיי? לתרגל קצת את השפה. בסדר? אז איך מתמודדים עם הנגזרת הזאת? אז יאללה, בואו תעזרו לי עם כל מה שלמדנו. מה הנגזרת של זה? יפה, דבר ראשון, מי שאומרת, רון, תשמע, כמה שאתה אוהב את הפונקציה הזאת, בא שלך, אני לא אוהבת אותה בפנים, הוא מגיל, אוקיי? אז בוא ניתן לו שם אחר, בוא נקרא לו y של t, בסדר? אוקיי, איזושהי פונקציה, y של t, נכון? לא אמרתי לכם. עשיתי משהו מרושע, מה הנגזרת הכפולה? מה זה אומר? את ה... מה שקיבלת פה, תעשה לו עוד פעם הפרש קטן, ותחלק אותו שוב בזמן, אוקיי? זה בעצם לעשות את הפעולה של הנגזרת פעמיים. מעולה, אז יש לנו את זה, אז יש לנו בעצם כאלה, אפשר לרשום בקצרה את הנגזרת הכפולה ככה, d ל-dt, שפה רושמים בריבוע, אתם רואים? כי כמה כאלה יש? פעמיים, ו-d כמה יש? גם פעמיים, אתם רואים את זה? זה הרישום המקוצר, שהוא לא בנקודות, כן? נכון? שתי נקודות למעלה. מעולה, וכאן אמרנו שיש לנו קוסינוס של kx מינוס אומגה t, אבל מי שלא אוהב, יכול לקרוא לזה y של t. מעולה. אנחנו ממשיכים. אז אם אני משתמש בכלל השרשרת, אני צריך לגזור את הקוסינוס. מה הנגזרת של קוסינוס? חזרה? מינוס סינוס, אז אני פשוט רושם את זה. יש לי פה נגזרת, הפעלתי רק פעם אחת את הנגזרת. יש לי כאן מינוס סינוס של המפלצת שבפנים. לא מעניין אותי, יש פה מפלצת, כן? y של t. אבל מה אני צריך לכפול? בנגזרת של המפלצת. מה הנגזרת של המפלצת? בזמן? מינוס אומגה, נכון? יש פה t, כאן זה לא, לא אמרו ש-x הוא תלוי בזמן, נכון? לא אמרו ש-k תלוי בזמן. לא אמרו ש-w תלוי בזמן. אז כולם קבועים. סבבה. אז כאן יש לנו לכפול במינוס w. בסדר? w הוא קבוע, נכון? מה יקרה אם אני ארצה לגזור בו? נכון, אבל במקרה הזה הוא כפול במישהו שלא מתאפס, נכון? אז אני יכול לדוג אותו החוצה, נכון? אז דבר ראשון, יש לי פה פלוס, נכון? ויש לי פה אומגה שיצא החוצה, ואני עכשיו צריך לפתור את האתגר הבא. מה הנגזרת של סינוס עם המפלצת הזאת שבפנים? אז מה הדבר הזה? מה הנגזרת שלו? דבר ראשון, תגזור אותה בחוץ, נכון? שזה קוסינוס, יש לנו פה אומגה כפול קוסינוס של y, אבל במה אתה צריך לכפול עכשיו? בנגזרת הפנימית, לפי כלל השרשרת, מה הנגזרת של... זה אותו אחד. גזרנו את זה כבר. זה מינוס אומגה, נכון? אז סך הכל, הנגזרת הכפולה של הפונקציה שרון מאוד אוהב, כי מחוברת לו למוזיקה, היא שווה למינוס w בריבוע קוסינוס, זהירות, לא לרשום y. עכשיו חזרנו למשחק האמיתי, אוקיי? y זה החבר שלנו שבא לעזור. kx מינוס אומגה t. בסדר? מצאנו את הנגזרת הכפולה, כל הכבוד. עכשיו, משהו קטן, חידוד שקשור לשיעורי בית, שחשוב לי להגיד לכם, בפיזיקה אנחנו מאוד מאוד לא אוהבים שיש בתוך יצורים מתמטיים, שזה משהו טהור, זה משהו שאנחנו בין גילינו לבין אמצנו. אנחנו לא אוהבים שיש פה יחידות, כי מה זה יחידות? זה משהו אנושי. זה מטר, זה סנטימטר, וזה שעה, וזה דקה, וזה מילי שנייה, זה דברים שאנשים המציאו. אז בדרך כלל, כשאנחנו מסתכלים על ביטוי מתמטי, אני רואה שלדבר, לזמן, איזה יחידות יש? שנייה. אז מה אני מצפה שיהיה לדבר הזה? איזה יחידות? אחד חלקי שנייה כדי לבטל את ההמצאות האנושיות. ואז אני שומר על הקוסינוס שלי, יפה וטהור ונחמד ואוניברסלי, בסדר? אז באמת אומגה זה הקצב. זה הפוך לזמן, הפוך לזמן שעובר, זה הקצב. זה כמה הוא מספיק לתופף, נכון? אז שאני שר למשל 440 הרץ, זה הטב לה. במוזיקה, אני מרביץ לאוויר 400 פעמים בשנייה. זה הקצב של הטב הזה.
נלמד את זה בפיזיקה 2, סתם רוצה לגרות אתכם, אוקיי? ו-K, אם ל-X יש יחידות של מטר, ל-K איזה יחידות יש? 1 חלקי מטר, מעולה. הבנתם את הקונספט הזה? אני הולך ללוח, סליחה, לטלוויזיה. אומגה הזאת? פה קיבלתי משהו פיזיקלי אנושי. שאלתי למשל משהו שקשור לנגזרת השנייה של הדבר הזה. אולי קיבלתי לחץ, אולי קיבלתי משהו שקשור למוזיקה. מתיחות בגיטרה. מה? כן, האומגה נתן לזה את היחידות, אבל הקוסינוס לא היחידות. דרך אגב, משהו שמאוד מעצבן אצל ביולוגים, PH, כן, שמו לו יחידות בפנים, ובגלל זה הוא מגיל כזה, והוא רץ בין ה-14 וכל השבעים האלה. זו טעות ב-PH שעשינו. כן? אבל רוב הדברים בפיזיקה, אתה תראה שליצורים המתמטיים אין יחידות. בסדר? מעולה. אני חוזר ללוח כסיכום. אז דיברנו על זה, דיברנו על הנגזרת של זה. מי שרוצה יכול, זה האחרון. כן, מי שרוצה יכול לצלם את זה, שיהיה לו. כן? מעולה. עכשיו משהו לסיום שאני רוצה להגיד לכם. אנחנו יודעים שהטבע הוא מאוזן. נכון? אם יש לי את פעולת החיבור, יש לי את פעולת החיזור. אם יש לי כפל, יש לי פעולת חזקה שורש, כן? עכשיו, נגזרת זו פעולה, נכון? הפעולה אולי קצת פנסית, קצת מורכבת. תחסר את הלמעלה, חלקי תחסר את הלמטה, נכון? תעשה חיסור, חילוק חיסור, ותשיף את זה להיות מאוד קטן, נכון? יש פעולה הפוכה לגמרי לנגזרת, נכון? מה הפעולה הזאת? אז זה האינטגרל ועליו אנחנו עכשיו נדבר. אז הכל התחיל בגלל הגיאומטריה בכלל. מה זה גיאומטריה? גיאו זה אומר אדמה, מטריה זה כמו מטר, זה למדוד. אז אנשים ניסו למדוד דברים. למשל מלבן זה אחד הדברים שהכי קל ללמוד. הבסיס כפול הגובה אומר את השטח. וגם משולש זה משהו שדי קל למדוד, כי משולש זה בסך הכל חצי מלבן. אז זה חצי כפול הבסיס והגובה. ויש יצורים קצת יותר מאתגרים לגזור אותם, אבל לא נורא, אפשר לחלק אותם לפשוט מלא משולשים, ולסכום כל משולש בנפרד. זה הסימון של סכימה. אתם רואים את זה? אני סוכם את השטח של המשולש הראשון, השני, השלישי, הרביעי, וככה הלאה, ואני אצליח להיפטר מהדבר המגעיל הזה. אבל אז הגיע יצור לא ידידותי בכלל. מה השטח של דברים עגולים? ולא חסרים דברים עגולים, עצים סוג של צורה עגולה, נכון? כלי הדם שלנו, הריאה שאני חוקר המון, תעלות של העגולות יחסית. וגם יש המון דברים בטבע או בחיים שלנו שהם לא מרובעים. הם דווקא עגולים, פרבולות. אז איך מתמודדים עם הדבר הזה, אוקיי? אז בואו נעשה את זה. אז הנה יש לנו כאן שאלה. אני אמחק את זה ברשותכם. אז אני רוצה לחבר אותנו לרעיון הנגזרת ולעזור לנו להבין איך הוא מתחבר לאינטגרל. אז את זה סיימנו. מצוין. אז יש לנו את השאלה הזאת. נתון המיקום של רון בכל רגע. אני אצייר את הגרף הזה שיהיה לנו נוח. אז זה המיקום שלי. אני מסמן את איפה רון נמצא ב-X. אני רץ על זמן. ורון בשנייה הראשונה, הנה, הופה. רון בשנייה הראשונה היה באיזשהו מקום שהיה 80 מטר מנקודת היחוס שלנו. שהיא נקודה שהחלטנו מפה אנחנו מודדים. אבל אחרי שתי שניות, אתם רואים עברו שתי שניות, והגעתי לשלוש, רון כבר במקום אחר בחיים שלו. אני ב-130 מטר. רואים? בשתי שניות אני שם. אוקיי? מעולה. אז מה שאני רוצה לשאול אתכם זה מה המהירות של רון? מה זה בעצם מהירות? אם אני כאן, ואני פתאום כאן, נכון? מה בעצם עשיתי? בזמן מסוים שיניתי את המיקום שלי. אז למעשה מהירות בהגדרה, איך חושבים במתמטיקה בהגדרה? אני שם פה משולש, או יש כאלה שעושים שלוש שווה. זה ממש ממש שווה, כן? אני אוהב את המשולש, כן? אז V בהגדרה הוא שווה לשינוי במיקום שלך בזמן מסוים. אם הספקת לשנות המון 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 מרחק, אתה מאוד מהיר. אם הספקת לעשות את זה בזמן מאוד מאוד קצר, וואו, אתה ממש מהיר. זה הרעיון. אצלנו שימו לב שהפונקציה הזאת היא מה? היא ליניארית. כלומר, הקצב פה, אתם רואים הקצב הזה, והקצב פה, והקצב פה בכל מקום הוא אותו דבר. הוא לא פתאום עושה, וואו, איזה מהירות.
הוא לא עושה זה, הוא כל הזמן נשאר אותו דבר, אז אני יכול לקרב את זה להפרש של, זוכרים את החבר הזה? של דלטות, נכון? הפרשים גסים, אין בעיה. למשל, הנקודה הזאת פחות הנקודה הזאת. אז בוא נדבר על האינטרוול זמן הזה, על השתי שניות האלה. איזה הפרש מהירויות, בוא נעשה זה עוד יותר טוב. הדלטה הזה הוא שווה ל-3 פחות 2. זמן סופי פחות זמן התחלתי, נכון? וכאן מה אני צריך לעשות? זה הדלטה X שלי, נכון? הדלטה X שלי הוא 130 פחות 80. יש לנו את זה? זה אומר שבאיזה מהירות רונה? 25 מטר לשנייה. זאת אומרת, כנראה אני באוטו. אני לא רץ כל כך מהר. בסדר? מה? סליחה, 3 פחות 1, תודה, ואז זה 2 למטה, ואז זה מסתדר. תודה רבה על התיקון. בסדר? אבל עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה חדשה. סעיף ב' הוא אתם איתי באוטו. ואנחנו רואים שאני עושה 25 מטר לשנייה. האם אנחנו יכולים לדעת מה המרחק שאנחנו עוברים? רק מלהסתכל על על המכשיר נגזרות הזה. זה מכשיר נגזרות. קילומטר לשעה, אתם רואים את זה? זו נגזרת, הוא מציג לנו את הנגזרת. אז אני עובר לכאן. אז השאלה שלנו זה רון נוסע באוטו במהירות קבועה. אז אנחנו ב-1 ב', אז רון נוסע במהירות קבועה. כלומר, איך הפונקציה הזאת נראית? זה V בזמן, אבל אמרנו שהיא קבועה. אז היא נראית ככה, היא כל הזמן אותו דבר. בזמן הזה וגם בזמן הזה. נכון? יש? אני הולך לקחת את הרעיון הזה שעשינו פה. אמרנו שהמהירות היא הדלטה X הזה לדלטה T. אתם רואים את זה? עכשיו, מה מעניין אותנו? כמה רון הספיק לעבור? אז בואו פשוט נעביר אגפים. כאילו דלטה X שווה ל-V כפול דלטה T. עכשיו, שימו לב לכפל הזה. אמרנו בסיס וגובה. מי פה הבסיס? זה דלטה T, אתם רואים אותו? ומי זה הגובה? זה ה-V שלי, המהירות. אז השטח שמתחת לגרף מחזיר אותי למהירות. כלומר, זה די נס שזה קרה, אבל אנחנו מבינים שהשטח מתחת לגרפים זה האנטי נגזרת. זה מה שאנחנו קיבלנו, פשוט שינינו את הדבר הזה. בואו ניקח את זה צעד אחד קדימה. אני עושה לנו את זה כסיכום קטן, איפה המחק? אז יש פה משהו מאוד מאוד מוזר, ואנחנו כבר נחדד אותו בתחושה. אז יש לנו, אם יש לנו את המיקום ואנחנו רוצים להגיע למהירות, מה צריך לעשות? לגזור בזמן. אבל אם אני רוצה לקבל את X, אני בסך הכל צריך את השטח שמתחת לגרף. נכון? זה ברור? עובדה, ראינו את זה. בואו ננסה לסרבל את זה. אז אני פה במצגת, ובואו נתמודד מה האינטגרל של T בריבוע. למשל, הקוס קפה הזאת, כן? או כל מיני דברים שהם פשוט מתנהגים ככה, כמו פרבולות. אז בואו נמצא את זה. אז אני הולך לפה, לכאן. איך אנחנו עם הזמנים? זה יהיה בסדר אם נעשה איזה דקה, דקותיים יותר? כן? בסדר? אז אני רושם את זה. אז יש לנו בעצם, אנחנו בשאלה 2, שאלה חדשה, שאלה מתמטית, מהו האינטגרל, אינטגרל, שאני אומר לכם שאינטגרל זה השטח מתחת לגרף של T בריבוע. אוקיי? יש לנו את זה? מה השטח הזה? אז, יש לנו כאן איזושהי פונקציה, נקרא לה נגיד V והיא שווה ל-T בריבוע, T, וזה נראה ככה. יש לנו את זה? איך אני יכול לחשב את השטח מתחת לגרף? אם אני רוצה להשתמש רק במלבנים כאלה. אני יכול לקחת מלבנים כאלה, אתם רואים? ובעצם נסכום לכמה כל המלבנים האלה שווים. כאשר כל מלבן יש לו בסיס באיזה גודל? דלטה T, נכון, דלטה T, ויש לו איזה גובה של באיזה מהירות היית באותו רגע, ה-V של אותו T. אתם רואים את זה?
וזה ייתן את השטח הזה. אבל זה יהיה כזה מאפן, נכון? זה יהיה גס כזה. כי כאן, תשמע, כאן זה לא בדיוק, סחמת קצת יותר, וגם פה סחמת קצת יותר, נכון? ואת הנקודה הזאת אתה תפספסת. אבל איך נשפר את הרזולוציה שלנו? מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו ניקח את הדלת התי הזה ונקטין אותו, נקטין אותו, עד למצב שהמלבנים שלנו הם נראים ככה. הם פשוט קווים. אתם רואים את זה? קווים דקים, דקים, דקים. ואז אנחנו מקבלים את הדבר הבא. אם נסכום, זוכרים? סימן סכימה, את V כפול דלתה T, אבל עכשיו אנחנו רוצים מה? להקטין את דלתה T שלנו. להכי קטן שאני יכול לעשות אותו. V dt. אתם רואים את זה? V כפול dt. עכשיו, הסימן סכימה הזה, זה אותו קונספט, זה אותו רעיון, זה תסכום. פשוט שעושים את הפעולה הזאת, יש לו ציור כזה עם יותר סטייל. הוא נראה ככה. זה סימון של לייבניץ. לייבניץ סימן אותו ככה. האס הזאת מגיעה מהמילה ביוונית סומה, לסכום. בסדר? אז זה בעצם הדרך לחשב את השטח, והזכרתי לכם שזה האנטי נגזרת. אז במקרה שלנו אנחנו רוצים למצוא את T בריבוע DT, כי V שלנו עכשיו הוא T בריבוע. מה זה T בריבוע? אז אני באוטו ואני לוחץ על הדוושה ואני מגביר את המהירות שלי. בסדר? אז מה היצור שאם אני עושה לו אינטגרל, מי האנטי נגזרת שלו? בואו נחדד את השאלה הזאת. חברים, אני מרגיש שהחבר'ה צריכים לזוז לשיעורים האחרים, אז בואו נעשה כזה דבר. יש לי הקלטה של החלק הזה, אני אתן לכם אותה, בסדר? אני אגיד לכם איפה אתם יכולים למצוא. באופן כללי, כל השיעורים שלי, יש אותם כבר ביוטיוב מסמסטר קודם, והם אקטואלים לסמסטר הנוכחי, או באתר שלי שנקרא SWR, בסדר? Study with Tron, CO. IL, אז אני אשלח לכם את ההשלמה הזאת באינטגרלים, או שתיכנסו ותראו, אני מעלה הכל להראות.